הגיע, ואנחנו מוציאים את המשחק הדרך, מכבי חיפה לבן, הפועל תל אביב אדום, קרב תחתית חשוב בבית התחתון, המחזור ה-28 בליגת העל בכדורסל, כדור ראשון יהיה אדום אצל בר תימור, נותן אותו למדר, גם מדר וגם תימור ירדו מדו ספרתי בניצחון על הרצליה, מה שאנחנו לא רואים הרבה העונה בהפועל תל אביב. טוקוטו לוקח את זה במחתי, קובינץ כדור חוזר ראשון, טוקוטו היה מצטיין נגד הרצליה עם 8-11 מהשדה ו-21 נקודות, אבל את המשחק הזה הוא פותח עם החטאה. סורקין עושה את זה הישר לטוקוטו, וטוקוטו רץ קדימה, ואיך זה הסתיים! עם פוסטר כדי לפתוח את המשחק, טוקוטו מראה לסורקין איך זה מרגיש בצד השני. תשמע, קודם כל, כל הכבוד לסורקין שהלך בכלל בניסיון לחסום, אבל טוקוטו... מה הוא חשב שיקרה אבל? דאו, לוקאס, לוקאס לוקח את ג'ונס ונסה להוריד את זה לדאו, השתלט על זה, אבל הזמן מסתיים לו. וההטבעה, אתה יודע, התחלנו במחבעות לסורקין על זה, על הניסיון לחסום, מי שגרם לכל החטיפה הזאת והדן כזה זה ים הדר עם המניעה של הכדור, ואתה שים לב פה את טוקוטו, וואו, וכל כך מהר הכדור יורד שאי אפשר לחסום. אני לא הייתי קופץ עם טוקוטו. זו, אבל זה אני. אתה היית קופץ איתו? הנה שוב. עכשיו, אין עבירת תוקף, אין עבירת מגן. יש איבוד כדור ראשון של הפועל תל אביב. וסורקין מקבל את ג'ונס. מוציא החוצה יפה מאוד למרבל, ומרבל מאה שהגיע. את זה הוא עושה טוב מאוד, 44% מחוץ לקשת. וזה גם שחקן שזורק הרבה מאוד שלשות במשחק. מסירה יפה יפה אגב של סורקין, חיפה מראה אזורית, לפחות בהתחלה, בהגנה. טוקוטו על סורקין. עם הספסוב, טוקוטו מנסה ביד שמאל לגלגל את זה ולא מצליח. טוקוטו מאוד אקטיבי. סיים כל התקפה עד עכשיו של הפועל תל אביב. מרבל, דאו, בפינה השנייה. חזק מדי. ריבאונד אצל אפשו, בעונה שעברה שיחק כאן במכבי חיפה. לא מעט... מעברים בין הקבוצות האלה. עכשיו סורקין עם החסימה על בר תימור, הכדור קצת ברח לתימור מהידיים. כן, אז ראית את סורקין עולה לחסום, ומי שעולה לחסום כל כך הרבה, אז סביר להניח שפעם בי גם יקבל דנק כזה מאתלט כמו טוקוטו. מדר, מחצי מרחק, כדור ראשון שלו, לא טוב, סורקין עם הריבאונד. לוקאס. סורקין ללוקאס. קובינס יוציא החוצה ללוקאס פעם נוספת, טוקוטו בחילוף, לוקאס קצת מסתבר, נותרו לו עוד 5 שניות, עובר מעולה את ג'יי פי טוקוטו. הפועל תל אביב לא צריכה למהר בחילופים, מכיוון שגם לוקאס, גם קריס דאו, מהירים יותר מטוקוטו, מג'ונס וכמובן מאפשו. הנה מדר. לטוקוטו. רוצה להכניס את זה לג'ונס, הכדור בורח לו. חיפה רצה קדימה עם מספרים, ומרבל, הנה, קובינץ! מראה שגם חיפה יודעת מה זה לזעזע את הטבעת. עוד יותר מזה שטוקוטו איבד את הכדור, הירידה שלו להגנה הייתה איטית. מדר, מקפיץ שני שחקנים, מוציא לתימור, מעל מרבל, והנה תימור קולע, שלושה הראשונה של הפועל תל אביב, מהידיים של בר תימור. בר תימור וים מדר בעונה טובה מאוד, כמובן... עונה טובה מאוד יחסית להפועל תל אביב, לחבר'ה שנותנים הרבה נקודות, אסיסטים. דאו מנסה להכניס לקובין, זה לא מצליח לו. עכשיו, 3-1 מדר, תימור, 5 נקודות רצופות של בר תימור, 2 אסיסטים רצופים לים מדר. כן, ובר תימור כמו בתחילת הקריירה, כמו בתחילת הקריירה אוהב ויודע לסיים התקפות מתפרצות, ושהשניים האלה רצים להתקפה מתפרצת, מישהו צריך ללכת להגנה. עכשיו, רז אדם מחליף את ג'יי פי טוקוטו. זה אומר שהפועל תל אביב עוברת מהר מאוד להרכב הגארדים, שאפשו יהיה בארבע ויתמודד עם סורקין. רגיוני. אפשר להבין. טוקוטו אמנם היה אחראי על דנק מדהים, אבל גם 2 עיבודי כדור היו לו. 2 עיבודי כדור, החטאה. קיילין לוקאס עם הנקודה השלישית שלו. 2-2 מהקו ללוקאס. שחקן של 83% הנתי. עמית בן דוד מקווה לאיזשהו מסע הישרדות כאן עבור מכבי חיפה.
בבית התחתון. אפשו. אפשו על דאו. יש עבירה עוד לפני הזריקה. כן, זה היתרון של אפשו. בעמדה מספר 4, אם יש חילוף, אז לקח את השחקן שלו עם הגב לסל. כמובן, אם יש עזרה, אז לברוח החוצה לשלשה. פה הוא מזהה יפה שיש מולו גארד ומנצל את הפיזיות שלו להוציא עבירה. הזר היחיד שנותר מהפועל תל אביב מאז תחילת העונה, רג'י אפשו. והיו הרבה. והיו לא מעט. גם הוא יצא קצת מהסגל, אבל שוב, בעקבות הפציעה של טימן הוא משחק. עכשיו אדם עם טימור. קלה את 5 הנקודות האחרונות של הפועל תל אביב. ניסה להוציא לאפשו. זה 5 שניות או חצי שנייה? כי אתה רואה שיש נקודה עם 5 מעל הסל. אפשו, זה היה 5 שניות. זה היה 5 שניות. אתה מבין? צודק, צודק דני פרנקו. זה גם מבלבל אותנו. לוקאס במעבר, לא מצליח לסיים. השעון זה באמת לא טוב. נכון, גם המסירה לא טובה. כן, הנה לוקאס, עם החטיפה. כמה ריבודי כדור כבר הפועל תל אביב? 3 הפועל, 3 למכבי חיפה. קובינס. קובינס עם הספסוב, קובינס, הכדור מתגלגל לו החוצה, אבל יש את קריס דאו שיתקן, הכדור בורח מהידיים של טייריק ג'ונס. אנחנו משדרים כבר את קובינס כמה משחקים, וכמונו גם המאמנים רואים אותו, וכל המהלכים שלו זה לצד שמאל וסיום ביד שמאל. קבי חיפה באזורית שלה, תימור, הנה מדר. הנה פוסט הפלי אפ שוב מול גארד שוב. מרבל וסורקים מצמצמים לתוך האמצע, ואז אדם נשאר חופשי מקו העונשין לשתיים קלות. תנועה יפה שלו לכיוון קו העונשין, בכלל אנחנו מתייחסים לזה בכל פעם שיש הגנה אזורית. אזור קו העונשין, או יותר נכון, אזור ליאור אליהו, זה האזור שממנו אתה פותר את כל הבעיות מול האזורים. סורקין, לוקאס. עכשיו קובינס, מחזיר את זה ללוקאס. משאיר 5 שניות הראשונה 24, לוקאס על טייריק ג'ונס. באלגנטיות. לוקאס פותח טוב את הערב עם 6 נקודות כבר. מכבי חיפה ביתרון 4. 4:40 לסיום הרבע הראשון. מדר עדיין מחפש את הנקודות הראשונות שלו כאן ברוממה. ג'ונס. טימור מחזיר לג'ונס, וג'ונס נעצר בעבירה של רומן סורקין. עבירה ראשונה. ההגנה הזאת של מכבי חיפה זה בעצם רק מראים, 2 מלפנים 3 מאחור, הרבה חילופים, ובסוף זה אישית. פה את הלבי שיחקה תרגיל מול אישית. טייריק ג'ונס על הקו, כדור ראשון שלו טוב, 75% עונתי לטייריק ג'ונס. שיפר מאוד את הפועל תל אביב מאז שהגיע ג'ונס בכל מה שנוגע מתחת לסל, גם בריבאונד, גם בנוכחות, גם בסיומת, יש לו יותר ב-12 נקודות ממוצע למשחק. כן, בכל מה שקשור ליכולות התקפיות, כמו שאמרת, הכל שם. רק אתה זוכר את הפעולה ההגנתית האחרונה, זה אם הוא רוצה שתהיה לו קריירה קצת ברמה יותר גבוהה, צריך לשפר את עניין ההגנה. קובינס, הלחץ נשבר, ויש עבירה של אדם. פסט קריס דאו מאחור, אז אדם. עבירה שנייה קבוצתית של הפועל תל אביב, כך גם למכבי חיפה. טיים משחק מאוד רך, נקרא לזה, של שתי הקבוצות. זה עוד ישתנה, אני מניח, בהמשך הערב. אני מקווה, אני לא מניח. דאו. כן, אמרנו כבר, 6 עיבודי כדור משותפים, זה הרבה. דאו מעלה את קובינס. רוצה את ג'ונס, כדור יוצא לסורקין, עוד מסירה לפינה ללוקאס, אפשו יוצא טוב. עכשיו דאו חייב לקחת את זה כי הזמן מסתיים. הגנה טובה מאוד של הפועל תל אביב. ולמרות שהייתה שם חצי טעות של מי זה היה, רז אדם עזב את לוקאס כשהוא ילכת לסורקין. הקלוזר של אפשו שבר את זה. עכשיו ג'ונס מנסה בסורקין, לא ייתן לזה לקרות פעמיים. אבל ג'ונס לוקח פה 3 כדורים חוזרים בהתקפה ומסיים עם צעקה בפנים של סורקין. אמרנו, מה ששלו, בכל מה שקשור להתקפה. ריבאונדר, התקפה נהדר. עכשיו איבוד כדור נוסף של חיפה, 3 מול 2. מדר ייקח את זה ומדר יסיים, וכשהפועל תל אביב רצה היא נראית כל כך טוב. יפה, ומי שהתחיל את הפעולה החיובית פה זה רג'י אפשום שראה את בר תימור. בכלל בר תימור בהתקפה מתפרצת, זה תענוג, זה הלחם והחמה שלו. ראית אותו מסיים, ראית אותו עכשיו באסיסט, או במסירה בתזמון טוב. זה מקצוע. עבירה שנייה של רז אדם.
על לוקאס. ועדיה מצטרך לרדת חזרה לספסל. ועדיה מצטרך לרדת חזרה לספסל. טוקוטו חוזר על חשבונו. תשמע, השופט מסביר לרז אדם למה הייתה עבירה, למה לא הייתה עבירה, למה הייתה שריקה. זה, בוא נגיד, ברמה קצת יותר גבוהה, אז לא שורקים כזאת העבירה, אבל... לוקאס? בסדר. פנימה לקובינס. קובינס, כמעט. היה טיפה רחוק. נכון. ממש טיפה. עכשיו חמישה מול ארבעה במעבר, זה מגיע למדר בפינה, ומדר צולף. חמש נקודות רצופות של המדר, תשע של הפועל תל אביב. וגם זה בהתקפת מעבר, זאת אומרת שיש פה גם את המתפרצות, יש פה מתפרצת של ברטימור, יש פה את המתפרצת של... של מכבי חיפה, אין שינויים, ספסל מאוד קצר, יש למכבי חיפה באופן כללי. בינתיים עמית בן דוד נשאר עם אותה חמישייה שפתחה את הערב הזה. לוקאס. סורקין. זה ללוקאס. דאו. שוב מכבי חיפה מגיע לסוף השעון. דאו עובר את סטול ודאו עם השתיים. אז הפעם לא היו חילופים בהגנה. דאו פשוט עבר את סטול. וסטול אנחנו נותנים לו הרבה מאוד קרדיט על כל נושא ההתקפה. אבל אתה יודע, בגיל כזה כבר הרגליים... זה לא מה שהיה פעם. טוקוטו, עם הפאמפ על דאו ועם הנקודות. ראית, יצרו את החילוף, ומי כמו פול סטולי יזהה את זה. יתרון חמש להפועל תל אביב, שתי דקות ורבע. לסיום הרבע הראשון. סורקין בינתיים לא במשחק. סטול ייקח את זה פענוי, הוא יחתי. עוד ריבון התקפה, הפעם של אפשו עם הטיפ. נכון, שלושה שחקנים היו שם גם, אז הזריקה בסדר, כל מה שקשור להתקפת מעבר, פנוי, מחפשים את הזריקות הפנויות האלה, ושלושה שחקנים, שלושה פורוורדים לריבאונד התקפה. קצב צבירת הנקודות של הפועל תל אביב גבוה מדי בשביל מכבי חיפה, לרבע הראשון. לוקאס, סורקין, מאחורי הגב, סורקין על אפשו, שיתפו פעולה יחד בשנה שעברה, סוף השעון, לוקאס קצר, עכשיו מדר עם ג'ונס. ראית את הטיפ הקטן הזה של מדר, אגב גם ב... תראה את הכדור הזה של המדר. אבל לוקאס חוטף את זה, ובצד השני מרבל פנימה, ומרבל נחסם על ידי טייריק ג'ונס. ניסה למסור שם הכדור של קמפאסו. כן. דקות לא טובות של מכבי חיפה, והפועל תל אביב מגדילה את הפער לשבע. יש לה הזדמנות להוסיף עוד שתי נקודות, אולי אפילו שלוש. סטול קורא לג'ונס, רוצה את סורקין איתו. עכשיו ג'ונס, יפה מאוד, טאץ' נהדר של טייריק ג'ונס. וזה אזור קשה, כי אתה בא ומסתובב ובתנועה. והנה עוד אחד שהיה בחיפה. כן, דניאל קופרברג הוא החילוף הבא, בפועל תל אביב. סטול נדחף, אין התערבות שופטים, יש שלשה של קריס דאו. שבע נקודות לדאו, שלשה שנייה משישה ניסיונות למכבי חיפה. תהיה עוד התקפה למכבי חיפה, בינתיים הפועל תל אביב, דרך ים הדר. מסירה לא טובה, סורקין ייקח את זה, סורקין חזק מדי. משהו אצל סורקין נראה קצת עייף במשחק היום. כן, משהו קצת, אתה יודע, רדום. ים הדר חייב להבין שהמסירות האלה, אם הן נחטפות, זה ישר מתפרצת שאמורה להיות כלילה, ירידה להגנה טובה של סטול מונעת פה פאול וסל. אז שני עיבודי כדור לים הדר, הוא מוביל את הליגה בעיבודי כדור עם שלושה וממוצע למשחק. ברטימור מחליף אותו. צד השני מתחילים החילופים. מייקל בריסקר, שהוא מושאל מהפועל תל אביב, ועושה השנה צרות להפועל תל אביב במשחקים נגדה. מה היה בדרייבין מזה 17 נקודות? יכול להיות? כן, הוא בממוצע 13.3 בשני המשחקים, 8-13 מחוץ הקשת. אתה חושב שהם יודעים שהוא קולע שלושות? אני חושב שהם יודעים, כן. בשביל זה הוא הגיע להפועל תל אביב במקור, בגלל זה. גם צ'וברוויץ' על המגרש, גם נאור שרון. לא בגלל זה, בזכות זה. בזכות זה. עשרים ושש שניות ושתי עשיריות על שעון המשחק. זאת אומרת שיש שתי שניות, קצת יותר, בין השעונים. במכבי חיפה יש שתי עבירות לתת. בגלל זה גם בריסקר וגם שרון על הפרקט. סטול, מחזיק את זה אצלו.
צ'וברוויץ' יוצא חזק. תימור, על שרון. שרון עושה עבירה לפני שבר תימור עובר אותו. עבירה טובה, עוד יש עבירות לתת. הכל כמובן יחסי. שש שניות, תשע עשיריות, מכבי חיפה יכולה לתת כאן עוד עבירה. עכשיו דאו עם החטיפה ודאו עם הנקודות. ורבע בשליטה של הפועל תל אביב. מסתיים דווקא עם ריצת 7-0 של מכבי חיפה וביתרון 2 אדום בלבד. והפועל תל אביב קולעת 24 נקודות, אבל כמה עיבודים? לא. לא, סליחה. אפשר שומר על קובינס. מסתיים דווקא עם ריצת 7-0 של מכבי חיפה וביתרון 2 אדום בלבד. והפועל תל אביב קולעת 24 נקודות, אבל כמה עיבודים? לא. לא, סליחה. אפשר שומר על קובינס. קובינס. סטול מול בריסקר. פותחים את הרבע השני עם נאור שרון. בין שתי חסימות כאן בפתיחה, תרגיל לקליעה לבריסקר, לוקח את החדירה, וגם את זה הוא עושה מצוין. אני לא יודע כמה פול סטול באמת זה התפקיד שלו והיכולת שלו לרדוף אחרי בריסקר בחסימות. א', לא, ב', במהלך האחרון זו צריכה להיות עזרה של קופרברג, כי אם יש את הקרל, את החיתוך פנימה בסיבוב, זו צריכה להיות עזרה של הגבוה. גם לבריסקר יהיה קשה לרדוף אחרי פול סטול, אבל סטול מחטיא שלושה שנייה, ומכבי חיפה באמצע ריצת 9-0 יכולה לעלות עכשיו ליתרון. צ'וברוויץ', דאו מול קופרברג עם הקרוס אובר, ודאו זה כל כך קל מבחינתו, הוא כבר בדו ספרתי, וקופרברג עם שתי טעויות הגנתיות בשתי התקפות או בשני מהלכים הגנתיים. מעניין כמה זמן תהיה סבלנות לפרנקו לטעויות כאלה. אפשו תימור נימה לקופרברג על צ'וברוויץ', מסתובב וקולע. דניאל קופרברג עם הנקודות הראשונות שלו, גדל במכבי חיפה, שיחק כאן לאורך כל הקריירה הקצרה שלו לפני שעבר להפועל תל אביב בעונה שעברה. שרון, מאחורי הגב, צ'וברוויץ' רוצה להחזיר, מצליח. ציינת את קופרברג בהגנה, כבר, כמה סלים כבר עליו? שלושה רצופים. שש נקודות. סטול, טוקוטו. עם הלוח? לא, לא עם הלוח, הולך על חלק. אבל בחצי מרחק יש לו את האחוזים גבוהים בזריקה הזו. שוויון 28. כאן ברוממה. שרון. מול תימור. דאו. שוב מקבל את קופרברג בחילוף. פלוטר מקו העונשין. הנה, נגמר. נגמר, נגמר, נגמר. כמה אפשר? קופרברג ירד. ג'ונס יחליף אותו. דאו כבר עם 13. אפשו, פנוי בפינה. אפשו לא קולע. כדור חוזר אצל דאו, אחד מול שלושה. מחכה לחברים שיגיעו לעזור. ניסה למצוא את קובינס. כמעט הוריד את השופט. כמעט פגע באלכס נפתלי. חילוף כפול יהיה בהפועל תל אביב. ג'ונס וים אדר ייכנסו. קופרברג ירד. וגם אפשו. חוזר עכשיו להרכב שלושת הגארדים. בצורה קצת שונה. בעצם שלושת הגרדים ההתקפיים המרכזיים של הפועל תל אביב יחד. אלה הגרדים שנשארו בקבוצה. ורז אדם שהוא עכשיו עם שתי עבירות. טוקוטו, בסבסוב עושה צעדים. מכבי חיפה ביתרון 2, האיש החם אצלה הוא קריס דאו, הוא כבר סופר 13 נקודות. מדר מול בריסקר. מדר כמעט חוטף לו, מאצ'אפ מאוד מעניין. בשלב מסוים, אולי יהיו חברים לקבוצה, מי יודע. השנה, אני חושב שה... נבחרת, הם שיחקו עתודה ביחד? לא, הם אחד אחרי השני. לפני, נכון. פריסקר היה ב... הוא לקח את הזהב הראשון, ומדר לקח את הזהב השני, ובינתיים אף אחד לא שומר על צ'וברוויץ', גם שקופרברג לא על המגרש. לא יומן, איזה טיילת בתוך הצבע. סטול. הולך את זה לתימור. קורא לטוקוטו לחסימה. עכשיו ג'ונס, נסה להסתובב על צ'וברוויץ', החוצה לתימור, חמש שניות על שון הזריקות, בר תימור מעל קובין, זריקה קשה, נאור שרון רץ קדימה, תימור ניסה לעשות עבירה, לא הצליח, ודאו! לא, פשוט לא. בצד השני מתפרץ את הפועל תל אביב, טוקוטו מוריד את ג'ונס, סל ועבירה. איזה התמצאות, אה? תשמע, מצד אחד אתה רואה קריס דאו, לא רק שהוא החטיא את בעד, תסתכל, הוא עוד לא חצה את קו מחצית המגרש, שזה לא בסדר. מצד שני, טוקוטו עם כדור נהדר וטייריק ג'ונס. ההתמצאות שלו והיכולת בתוך הצבע, רמה גבוהה מאוד.
קריס דאו יורד, שם את הגופייה על הפרצוף ויורד, כי הוא יודע שזה היה אמור להיות נקודות. נכון. זה היה מהלך שאולי 5 נקודות, כי גם הכתיש 2, קיבל 2, אולי עוד אחת מקו העונשין. באמת. אבל דאו היה מצוין, 13 נקודות יש לו, והוא זכאי למנוחה הראשונה שלו במשחק. טריק ג'ונס הוא כבר עם 9, וכשטילמן נמצא, אז לג'ונס יש קצת פחות מקום בצבע. וכשטילמן לא פה, אז הצבע הוא כולו של ג'ונס, תוקע אותו משחק בחוץ יותר. עכשיו, סטול, מאחורי הגב, למדר, ומדר עם הלאפ. עוד נקודות ומתפרצות, ראית את ההצלה של סטול? הפועל תל אביב עכשיו עולה ליתרון, משחק של ריצות יש כאן. התחיל בהפועל תל אביב, נמשך למכבי חיפה, והמשיך עם הפועל תל אביב. פול סטול לא מסכים עם השריקה. בסדר. עבירה שנייה גם לסטול, גם לאדם יש שתי עבירות. והפעם היה לא משנה איזה מאמן. הוא אמר באימון משהו על השיפוט, ואמר לדעתי, אז המאמן אמר לו, it's not democracy. עוד מתפרצת אדומה. ברטי מור, נחסם על ידי צ'וברוויץ', אבל ג'ונס ניצא שם! אוי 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 אוי! והוא החזיק יפה כדי לא ליפול על נאור שרון. טריק ג'ונס עם ריבון התקפה שלישי. צ'וברוויץ', חוצה לבריסקר. בריסקר הולך שמאלה, פוגש שני שחקנים, כולל טוקוטו, זה קשה לעבור אותם. קובינס, חזק מדי. ריבון דצל טוקוטו. קובינס עוצר אותו בעבירה. זו זריקה מאוד קשה מה שקובינס לקח. אתה יודע, אתה צריך חוש התמצאות ויש שחקנים מלפניך ומאחוריך. הוא מצא את עצמו די פנוי, אבל זה לא הפורטה שלו. קובינס יורד עכשיו עם שרון, לוקאס וסורקין חוזרים. אז בוא נחזור. היה 32-28 מתפרצת, דנק של דאו. הוא מחטיא מאז ריצת 7-0. ושוב, הכל דרך מתפרצות. גם ברבע הזה, 16 נקודות בהתקפות מתפרצות מתוך ה-35 של הפועל תל אביב עד עכשיו. תימור, עם סטול, פוגש את צ'וברוויץ', הולך נמלא טייריק ג'ונס. מדר, יש לו את מרבל עליו, הוא מנסה לעבור אותו. מדר מוריד את זה לג'ונס, מצוין, מאכילים את האיש הגדול, טייריק ג'ונס. אתה יודע, אני תמיד אומר על שחקנים גבוהים, לא מאכילים אותך בכאלה כדורים, תיקח ריבאונדים בהתקפה, וזה בדיוק מה שעושה בתחילת המשחק. אבל תסתכל לזה טיילת. למרות החסימה הזאת, הכל פתוח לחלוטין. בסוף לוקאס מול טייריק ג'ונס. טייריק או טייריק? טייריק. טייריק, זה לא טייריק כמו בלק. לא כמו טייריק בלק. לוקאס מחפש שחקן פנוי, אין לו, זה 5 שניות. ריצת 9-0 של הפועל תל אביב. פעם שלישית שיש לנו ריצת 9-0, 2 אדומות, 1 לבנה. ואלה ההרכבים הכי טובים של הפועל תל אביב, עם השלושה גארדים ושני פורדים. מכבי חיפה כבר עם 9 עיבודי כדור, אז נכון, היא מאבדת הכי הרבה בליגה, אבל היא הרבה מעבר לממוצע שלה שעומד על 15, בשלב כל כך מוקדם של המשחק. סטול, מתפנה, לש לשעה! הריצה נמשכת, 12-0, הפועל תל אביב. מכיר את הקלישה, מכיר את הטבעות. מכיר, כן. מכיר את הטבעות בכל העולם, פול סטול. כמה קבוצות בארץ? זאת השלישית או רביעית? שלישית. סורקין עם ניסיון ראשון מחוץ הקשת, סורקין בעונה רעה מאוד באחוזים מ3. נכון. עדיין ללא סל שדה במשחק הזה. סטול, ג'ונס. ג'ונס משתמש במגע עם צ'וברוויץ' כדי לסחוט את העבירה. וללכת לקו העונשין. איזה ריצה, מה היה 30, אמרת 32-28 עם כדור שלהם. הכל התחיל בדנק. חשבנו שהדנק של טוקוטו קצת יעיר אותו, אבל אולי זה הפוך. אולי זה עשה הפוך בדיוק. ג'ונס על הקו. כבר עבר את הממוצע העונתי שלו בנקודות, טייריק ג'ונס. עם 4-4 מקו העונשין ו-14, הנה ג'סטין טילמן הפצוע. סך הכל הפועל תל אביב מסיימת את העונה הזו עם 5 זרים או 4, אני לא יודע, נוגע לאפשו, זרים טובים. כן, בהחלט. אם היו חולים, היו משהו. נכון. בריסקר, בורח מסטול. בריסקר, זה לא הולך טוב, אבל נופל לידיים של לוקאס. מרבל, מוותר על השלשה, נותן את זה לסורקין, והנה סורקין! אולי עכשיו קצת יתעורר. כמה משחקים כבר שידרת את מרבל? זה השני או השלישי?
שני לדעתי. אתה זוכר מהלך כזה שלו שהוא חותך ומוסר? לא כל כך. גם אני לא. אבל מהלך יפה. טוקוטו. סורקין ארוך, אהבת, אטלט, תענוג. סטול, לטוקוטו, סורקין לא יצא אליו בזמן ומשלם. הזריקה שלו מחצי מרחק. בסוג השחקנים שהזריקות האלה 60-70 אחוזים, קח אותם מטר אחורה לכיוון השלוש, זה יורד ב-50 אחוז. ב-60-70 אחוזים. כן. עכשיו מרבל סוחט עבירה. עבירה של ברטימור, עבירה ראשונה. אבל הפועל תל אביב, רק עם שתי עבירות קבוצתיות עד כה. סורקין. עושה להסתובב על טוקוטו. מגיע לתוך הצבע, יוצא בלי הכדור, הוא יישאר שלו לעוד 8 שניות. לוקאס מתחת לסל. פתח את המשחק הזה טוב, לוקאס עם 6 נקודות, אבל כשאנחנו צריכים להסתכל על מה לוקאס אמור להביא לקבוצה הזו, זה כמות אסיסטים, והוא על 0 אסיסטים עד עכשיו. מרבל, נשאר חופשי. הנה סורקין מנסה להגיע. כדור פוגע בשעון ה-24 ויעבור להפועל תל אביב. כן, אף אחד לא שם עליו גוף, גם אף אחד לא שם יד על מרבל. טריס דאו חוזר במקום בריסקר. בריסקר יורד לנוח עם שתי נקודות בשבע דקות. ודאו הקלה, מוביל של מכבי חיפה עם 13 שוב על הפרקט. לראשונה מאז החטאת הדנק שלו. מדר. מדר הולך פנימה, מנסה להוריד את זה ומסיים בעיבוד כדור שלישי במשחק. לוקאס על סטול, סל ועבירה, ובול סטול זו עבירה שלישית. רג'י אפשו ישוב לפרקט במקומו של סטול. סטול היה טוב עם 3 נקודות ו5 אסיסטים. כן, מאוד מתוסכל. אבל ממהרים להוציא אותו, אומרים לו שרק שלא תחטוף את הטכנית ושתהיה פה רביעית בטעות. לוקאס עם מהלך של 3 נקודות, מגיע ל-9. 3.5 דקות לסיום המחצית הראשונה. אז אתה יודע, הפועל תל אביב 6 עיבודים היו לה במחצית הראשונה, ועכשיו זה בסך הכל היה עיבוד כדור השני, זו הסיבה גם שהיא קלה ולא... טוקוטו לא מצליח עכשיו מעל סורקין, טוקוטו נופל שם לכיוון השלטים, 5 מול 4, דני פרנקו כבר מבקש פסק זמן עוד לפני מה שקורה כאן, ומה שקורה כאן זה דנק של קובינס. כן, אבל שחקנים, 4 שחקנים אחרים היו צריכים לעשות עבירה, תסתכל ל3 עבירות קבוצתיות, ושוב ריצה של חיפה. תסכול. תשמע, אני אומר לך, עכשיו אנחנו שידרנו את הפיינל אייט של הצ'מפיונס ליג, והשיפוט היה רע מאוד. עכשיו, זה לא רק השריקות, ובמשחק, אני לא יודע מה, אני זוכר, זה היה משחק חצי הגמר, או הגמר, כל התקפה שריקה, ושולחים למוניטור, זה מעכב, ושופטים חייבים להבין, זה לא רק פה, לא באים לראות אותם. טוקוטו, שוב מחצי מרחק, זו זריקה קצרה. לוקאס. מקפיץ לקובינס, ג'ונס עירני מספיק וגם שומר על שיווי משקל כמו רקדנית בלט. טוקוטו, לוקאס חוטף לו את הכדור מהיד בלי שום בעיה. מעדיף את דאו, אף אחד לא יוצא אליו. הרבה מזל כאן להפועל תל אביב. כן, מהלך יפה של לוקאס, אתה יודע, הייתה ירידה להגנה של ג'ונס. תימור, שוב ג'ונס, על קובינס! אתה ראית לאן הוא עלה? הוא לקח את שעון ה-24 וניסה להטביע אותו ביחד. אגב, אם לא הייתה עבירה, אז זה באמת כדור של חיפה. אז לא הייתה עבירה, באמת כדור של חיפה. שתי דקות ורבע. לא נשריקה עבירה. בסוף המחצית. עכשיו יש רגל של לוקאס. דברתי מור רוצה המשכיות, אבל... לא בטוח שהוא לא טועה, אני חשבתי שהרגל זה מ... לא, הרגל של לוקאס, אבל אין המשכיות, אתה לא יכול להמשיך באמת. פנדל גול זה גול? בשכונה. ים הדר. 7 נקודות, 3 אסיסטים ו3 עיבודי כדור, עד כה לים. כן, חייב לעשות שיפור בעניין של עיבודי הכדור.
תימור פנימה בשמאל, סורקין חוסם אותו, זה יוצא החוצה למדר לשלשה, גם היא לא נכנסת, בסוף קובינס עם הריבאונד, שוב מכבי חיפה במתפרצת, ועכשיו דאו הוא הולך על לאפ קל, הוא כבר למד, תסתכל את אפ שואו ותוקע אותו, תראה איפה הם עומדים, הם לא יורדים להגנה בכלל, נשארו לידך. כן. 15 לדאו, ריצת 8-0 מכבי חיפה, תימור רוצה לעצור אותה ולא מצליח, כדור חוזר פשוט נופל לידיים של ג'ונס, הוא לא עשה שום דבר, פשוט עמד שם. אז בר תימור גם הוא, אף אחד לא יצא איתו, היה צריך חייב לזרוק את הזריקה הזאת, אגב קולע באחוזים לא רואים בכלל העונה, וג'ונס עם ריבאונד תקפה נוסף. דאו מנסה לעבור את ג'ונס, סוחט ממנו את העבירה, עבירה הראשונה של ג'ונס, יש לו 16 נקודות, 6 כדורים חוזרים, 5 מהם בהתקפה. משחק נהדר שלו עד עכשיו. עוד חילוב בהפועל תל אביב, עוד אקס של מכבי חיפה, זהו יונתן מור, שנותן את זמן המנוחה לג'יי פי טוקוטו. יונתן מור סבל מנקע בקרסול וחוזר למשחק הזה. הוא מקבל את סורקין בהגנה. שיחקו ביחד? כן. לוקאס עובר את אימור, דאו, ג'ונס פשוט עומד שם. אתה יודע, החילופים האלה מביאים שחקן כמו דאו מול ג'ונס, והוא בא בתנועה, אין לו שום סיכוי לעצור אותו. מדר כאן נהדר כיס דאו. כן, כן. מדר מנסה מעל סורקין, עוד כדור חוזר בהתקפה, פעם יונתן מור מגיע אליו. אז מצד אחד סורקין ממשיך לעלות לחסום, חוסם, נכון שהוא קיבל הטבעה אחת, זה מה שקורה שאתה עולה כל כך הרבה לחסום, הוא משנה זריקות כמו הזריקה האחרונה של ים מדר. הייתה את הקסימה הזו של מדר עכשיו, הפוטייב שועטת קדימה ארבעה מול שניים, זה ייגמר עם אפשו, לא! יש עבירה של סורקין? אתה מבין, סורקין עולה לחסום כל חסימה, עכשיו מצד אחד זה בסדר, מצד שני אין אף אחד שילך לריבון דגנה אחרי שהוא הולך לחסום. הייתה עבירה? קודם כל הייתה חסימה יפה מאוד של מדר. נכון. לא? שום עבירה. שום דבר? נקים מהנקיים. עבירה שנייה של סורקין. בריסקר חוזר במקום קובינס, לתת עוד כוח אש התקפי. למכבי חיפה. אפשו עד המשחק הזה עם אחוזים שעדיף לא לדבר עליהם מהקו, 34%. ואגב, אתה יודע, אנחנו בדרך כלל נתנו לו הנחה, אמרנו לא משחק בעמדה שלו, משחק בעמדה 3, אחוזים מהקו זה לא קשור לעמדה, נכון? אז עירוני נהריה מפסידה ויורדת רשמית מליגת העל, היא היורדת הראשונה. האם היורדת השנייה תגיע מהמגרש הזה ולא הקבוצה באדום? הפועל תל אביב בפלוס 6. תראה, אני חלש מאוד בחישובים. הפועל תל אביב יצאה מכלל סכנה לא. של... לא, עוד לא. המשחק הזה, אם היא מנצחת, היא יכולה כבר להתחיל לחשוב על הים. תראה, אין שחקנים בתוך הצבע, אף אחד לא עוזר לו. לוקאס עובר את אדם. סורקין מגיע, סורקין. אתה מבין, מה שדיברנו בצד הזה בדיוק קרה אותו דבר. אף אחד לא היה בצבע, יונתן מור הולך לחסום. על מי יונתן מור שומר? על סורקין. מי לוקח את ריבאונד התקפה? סורקין. קודמים שלו? רומן סורקין על הקו. 6 נקודות עד כה לסורקין, 2-2 מהעונשין. מכבי חיפה מכניסה לראשונה גם את רומן רובינשטיין. הנה קובינס, שוב לא סוגרים לריבאונד. איזה נאיביות, אה? בצד השני, המחצית מסתיימת לה ביתרון 2 בלבד להפועל תל אביב. אז אנחנו מוציאים רבע מספר 3 לדרך. בצד השני, המחצית מסתיימת לה ביתרון 2 בלבד להפועל תל אביב. אז אנחנו מוציאים רבע מספר 3 לדרך עם ים הדר שפוגש את קני לוקאס. דוק אותו. גם בעניין השלשות, אמרת למה לזרוק שלשות עם הצבע כל כך פרוץ, אז זה אותו דבר כמו עבירות, תסתכל רק חמישה שחקנים בחיפה, נשריקו להם עבירות. טייריק ג'ונס מוסר לעצמו ריבונד התקפה,
שישי כבר. מלבד סטול, שהוא עם שלוש עבירות. אתה יודע, הכי הרבה, שתי עבירות, עבירה אחת, יש משחקנים ששיחקו במחצית הראשונה, אפילו לא עשו. עוד איבוד כדור של מכבי חיפה ומדר, סורקין עכשיו, אף אחד לא עוצר אותו, גם לא השופט. מהחסימה הגדולה הזו. ואז שהוא קיבל את הדנק, הוא גם חסם איזה שלוש זריקות. נכון שאחת על אחת נשרקה לו עבירה, אבל הוא שינה עוד איזה שתיים, שלוש זריקות. שום סל לא בטוח שסורקין בסביבה. נכון. תימור. הוא בורח מסורקין עכשיו. לחלוטין, תבין, זה, וזה אתה לא מחשב. את הדבר הזה אתה לא מחשב כחסימה, אבל זה עשה משהו לשחקן ההתקפה. דני פנקו אהב את הזריקה של ברטימור, צועק לו בדרך להגנה, זריקה טובה, זריקה טובה. עכשיו סורקין מחפש את קובינס, קצת רחוק מהסל קובינס, מול ג'ונס, מוציא ללוקאס. סורקין, על אפשו. סורקין, יפה מאוד, על שלושה שחקנים אדומים, הוא עושה את הסל הזה, מגיע כבר לשמונה נקודות. אולי, ואנחנו רואים את איריק ג'ונס, ככה מסובב את הכתף. בדרך להתקפה הוא נראה בסדר הבא. תימור לים הדר תוק אותו לשלשה. למה אמרתי שזה רחוק לו? אירוע מאוד מעודד מבחינת הפועל תל אביב לראות את ג'י פי תוק אותו קולי הסל מחוץ לקשת. יש לו 11 נקודות עכשיו. סורקין מסר, קובינס בכלל לא הסתכל. נכון, נכנע. מדר במעבר, איזה יופי, ננשק את הלוח. קיס דה בורד, כן. אתה חושב שירד לנוח ג'ונס? משהו לא בסדר, ג'ונס הוא לדעתי, הוא רוצה להתחלף. קובינס מקבל את זה ומאבד עוד כדור. כששחקן גבוה מוריד את הכדור לפרקט, אז הקטנים זוכים בו. טוקוטו, מדר, מתפרצת. ועם ארבעה שחקנים, כי טייריק ג'ונס כבר לא משחק שלוש התקפות. כן, מחזיק, תראה את יד... יד ימין שלו. כן. יש איזושהי בעיה אצל טייריק ג'ונס. אפרופו כתף, אז הרופא של הפועל תל אביב, זו המומחיות שלו. כתף. טוב מאוד. אז טוב שהוא כאן. הידוע בגינויו אסף הרופא. ים הדר ינסה להשלים מהלך של שלוש ויצליח. מגיע ל-12 נקודות, חמש רצופות יש לים הדר. והפועל תל אביב חוזרת ליתרון דו ספרתי. קובינס כמעט עוד איבוד, איך שזה מגיע ללוקאס. דאו לוקאס, מרבל. נקודות של מרבל חסרות במשחק הזה. סירה יפה שלו המחתי, סורקין מתקן פעם אחת, זה נופל לידיים של מדר ושוב הסוסים דוארים באדום. טוקוטו לאפשו. איזה מסירה רשלנית, אתה יודע של טוקוטו, וזה לא פעם ראשונה שהוא עושה את זה במשחק. הפועל תל אביב מפתיעה עם לחץ על כל המגרש, יורדים לאזורית, בלבל קצת את מכבי חיפה, וראית את הנתון, חמישה עיבודים כבר לטוקוטו, וזה לא שחקן שמוביל כדור. חצי מהעיבודים של הפועל תל אביב שייכים לטוקוטו, עוד כדור שדאו בדרך כלל קולע, בורח לו החוצה. מדר, אף אחד לא שומר עליו. מדר עושה להעביר את זה מתחת לידיים של קובינס. אתה יודע, זה מאוד מאוד נדיר לראות עיבודים כאלה כמו של טוקוטו, חמישה עיבודים. שוב, למישהו שהוא לא... אפילו לא גר, לא רק אז. ים הדר, על קו העונשין? דייק פעם אחת? בילה על הקו פעם אחת? הנה הזריקה השנייה שהוא קולע. אחרי על שש הנקודות האחרונות של הקבוצה באדום. שתיים משתיים למדע. פותח טוב מאוד את הרבע השלישי. כמה עומד על אחוזים מקו העונשין? שלוש משלוש. הנה עוד חטיפה. עוד חטיפה, רגע, מה מחליט אלכס נפתלי? כדור הפועל תל אביב. כדור הפועל תל אביב? כדור מכבי חיפה? כדור מי? מה? הגיעה האחרונה של? יש החלטה? כן, כן, הוא עשה ככה, הגב שלו הסתיר לנו. החלטה ככה, בקטנה כזה. שלח את היד. אז מכבי חיפה מגיעה לממוצע העונתי שלה של 15 עיבודי כדור, אבל היא עושה את זה ב-23 דקות, ולא ב-40. בוא נראה את הזווית. דאו צולל, נוגע בזה. תימור,
למדר, האיש החם. אפשו, נשאר חופשי מחוץ לקשת. כמעט זה נכנס, רק כמעט. קובינס. כותף את הכדור החוזר החמישי שלו. שתי נקודות בלבד למכבי חיפה ברבע השלישי. הם הגיעו מהידיים של הבחור עם הכדור עכשיו, סורקין. יש עבירה של אפשו. עבירה ראשונה. מזכיר שטייריק ג'ונס נמצא בחדר ההלבשה בגלל פציעה בכתף. וממשיכים עם עיבודי הכדור במכבי חיפה. 16. חמישה מהן הגיעו ברבע השלישי תוך 3.5 דקות. זה קצב גבוה מדי של עיבודי כדור. טוקוטו על סורקין, הפעם מראה את הטאץ'. יש לו את זה בחצי מרחק. תשמע, שחקן, שחקן, אני מאוד אוהב את השחקן הזה, בא מבית ספר אדיר בנורף קרוליינה, אם אני לא טועה, נכון? כן, נורף קרוליינה. עבירה של מדר על לוקאס, שנייה קבוצתית של הפועל תל אביב, ראשונה של ים מדר. איפה שיחק בספרד בתקופות... הוא היה בבורגוס, בבורגוס לפני נכון, התארים. נכון, נכון, פרי נכון. התארים שלה. לוקאס, כמעט 5 שניות. כן, קיבל דאו. הנחה, קיבל הנחה. אדם, נזהר לו לעשות עבירה שלישית. ברטי מור, שם שם יד, וזה שווה עבירה. ואנחנו רואים בדיוק את טייריק ג'ונס, חוזר מחדר ההלבשה. קודם כל הייתה פה עבירה, זה נכון, אבל הלחץ על הכדור, השמירות הכפולות, האגרסיביות, זה מה שמביא את הפועל תל אביב עכשיו לחטיפות. ג'ונס חוזר, עוד מעט נגלה מה הזמינות שלו באמת. תוקף. עבירת תוקף. עבירה היא של קובינס. היה שם שתי עבירות תוקף, כי גם דאו עשה עבירת תוקף על אדם מתחת הסל, וגם קובינס למעלה עשה עבירת תוקף על ברטימור. הנה כאן. שניים על הרצפה. שניים על הרצפה, כדור הפועל תל אביב. ב-14-2, זאת תוצאת הרבע השלישי לזכות הפועל תל אביב אחרי שהובילה ב-2 בלבד בסוף המחצית הראשונה. טוקוטו עבירה רביעית של סורקין, נכון? רביעית של סורקין, וזה הופך מרע לגרוע עבור מכבי חיפה. ג'ובוביץ' יחליף אותו. אתה יודע, אמרנו בתחילת המחצית שאף אחד במכבי חיפה בלי בעת עבירות. היו שם שחקנים עם שתי עבירות, עבירה אחת, אז סורקין עכשיו עם 4 עבירות, וקובינס עם 3. אז לאור היכולת ההתקפית של טוקוטו במחצית השנייה, אם אתה המאמן שלו, מה אתה אומר לו? אל תמסור, רק תזרוק לסל. נכון? אם הוא קולע ככה, למה לא? לא, לזרוק זה לא בעיה, לזרוק גם אנחנו יכולים. 1-2 הנה טוקוטו, מקו העונשין, הוא עומד על 14. עבירה נוספת של בר תימור, זו עבירה שלישית לתימור, שחקן שני בהפועל תל אביב 3 אחרי פול סטול. מי יעשה נקודות למכבי חיפה? קריס דאו עשה את זה במחצית הראשונה עם 17. סוחט עבירה מאדם, גם אדם עם 3 עבירות. 3 גארדים של הפועל תל אביב 3 עבירות. אין תנועה על הספסל של דני פרנקו בינתיים. כן, אתה יודע, עם כל הכבוד והאהבה לרז אדם, זה לא משהו, אתה יודע, אז יהיה בבעיית עבירות, זה בסדר. פה את היו מעבר לתחום העבירות, גם מכבי חיפה, קריס דאו, פעם ראשונה במשחק על הקו. לא נוהג להחטיא עונשין, נכון? אחוזים של... 82% עונתי. הנה את האריק ג'ונס. עדיין נראה שהוא מחזיק את הכתף בצורה פחות טבעית. מצמיד את היד ככה לגוף. כן. קובינס לוקח את הכדור חוזר? לא לוקח, רק נוגע בזה. מי שירד הוא... טוקוטו. טוקוטו. אני חושב שדני פרנקו... מה הוא כועס עליו? לא הבנתי. הוא כועס והוא מחייך. כן. טוקוטו אומר לו, למה אני יורד? ואז דני פרנקו נכנס לאיזה רנט כזה. מדר.
מול דאו. צריך לחסום אפשו. מדר, קצת מסתבך עם עצמו, והכדור הולך לאיבוד. כן, הכל התחיל מזה שאפשו לא בא לחסום, וכשהוא בא, אז הוא פשוט לא חסם. לוקאס, נסה לעבור את בר תימור, נעצר, אבל תימור דורך על הקו. הכדור יישאר של מכבי חיפה. חסר מרבל. מרבל עם 3 נקודות, מעט מאוד, ובדקות של מרבל על המגרש, הוא 21 דקות על המגרש, מכבי חיפה במינוס 22 בדקות שלו. הנה עכשיו הוא עם הכדור, אולי ייקח זריקה, לוקח זריקה, לא קולע אותה. פול סטול תכף יעלה אצל הפועל תל אביב. תימור נותן לג'ונס, ימדר, נזיר את זה לבר תימור, הכל סטטי. הם לא באים לחסום הגבוהים, פעם שנייה כבר. בר תימור יעשה את זה לבד, אבל זה לא הולך טוב. יש ריבאונד למרבל. לוקאס. לוקאס נתקל במדר. שוברוויץ' מחצי מרחק, פחות טוב, אבל יש את קובינס. אף אחד לא מצליח לסגור אותו לכדור החוזר. לא צריך, בדיוק. לא צריך לקפוץ איתו, צריך לסגור אותו. קובינס עם 7 ריבאונדים ו8 נקודות. מכבי חיפה עם סל השדה השני שלה בלבד ברבע השלישי. ימדר. עכשיו עם הג'אמפ היפהפה שלו. תקשיב, הפועל תל אביב משחקת פעם שלישית אותו תרגיל, ו3 פעמים הגבוהים לא חסמו גם אחרי הסל, לפני הסל הזה. אפשו לא חסם. לוקאס, מוריד את צ'וברוויץ'. והנה שוב חוזרים לשחק בצבע. כן, אבל ג'ונס בכלל לא בעניינים, אתה יודע, הוא לא קופץ, לא... שום דבר, תשים לב כמה שהוא סטטי. מדר שם את דאו על הגב. תימור. תראה איך הוא לא קופץ, הוא לא חוסם אפשו. אפשו. כמה נקודות יש לאפשו הערב עד עכשיו? 4. אתה יודע, גם שחקן גבוה צריך להבין שאם הוא יחסום יותר טוב, השחקן שלו יצטרך לעזור ואז הוא יהיה יותר פנוי. אדם עם העבירה הרביעית שלו. 4 עבירות ב8 דקות על הפרקט לרז אדם. אתה יודע, לשחקן צעיר הרבה יותר קל לשרוק את העבירות האלה. אבל גם הוא צריך להיות יותר חכם, הקבוצה שלו עם 4 פאולים קבוצתיים. אתה יודע, קצת להוריד את הלחץ, קצת להוריד את האינטנסיביות. נשאר על הפרקט, אבל אדם פול סטול מחליף דווקא את בר תימור. בצד השני, רומן רובינשטיין נכנס, שיחק ממש מעט לקראת סיום המחצית. רובינשטיין קלה 19 נקודות, שיא קריירה בישראל בהפסד למכבי ראשון לציון. כל הנקודות שלו הגיעו ברבע האחרון חסר חשיבות לפרוטוקול. לוקאס עם 2-2. מוריד את הפיגור של מכבי חיפה ל-10. יש פה עוד המון זמן לשחק. מה זה? וראינו כבר כמה וכמה ריצות. אדם פנוי. אין לו. זריקה מהירה מדי של רז אדם. לא קשורה לשום דבר. אם יש חוסר, כמובן יש חפשת זמן. לוקאס. לוקאס פנימה. קובינס. מתגלגל הכדור שלו ויוצא. נופל אצל ימדה. אין לו התקפת מעבר. סטול. אפשו. לתוך הצבע. נעצר בלי עבירה אצל צ'וברוויץ'. הייתה עבירה לפני. הצבע. נעצר בלי עבירה אצל צ'וברוויץ'. הייתה עבירה לפני, בחיתוך פנימה. פועל תל אביב יצא מהקצב ההתקפי בדקות האחרונות. דאו. על ג'ונס, דאו. חוץ, ריבאונד, התקפה שלו. שים לב את ג'ונס, הוא לא קופץ. השאלה אם ג'ונס קשיר. אם הוא קשיר, אז מה קרה לו? לעומת המחצית הראשונה, אם הוא לא קשיר, למה הוא על המגרש? אתה זוכר את הריצה? ב9 דקות, סך הכל. מדר, נותן לסטול. עכשיו ג'ונס. חזיר את זה לסטול. טוקוטו חוזר מהספסל, אבל לא מצליח לקלוע את הכדור הזה. דקות שבהן מכבי חיפה צריכה לנצל את הרפיון ההתקפי, לנצל הפועל תל אביב ולחזור ולהתקרב.
לוקאס. עכשיו רובינשטיין עם דאו. צ'ובוביץ' מבקש את זה, זה מגיע לקובינץ. קובינץ, הנה עכשיו זה הולך טוב מבחינתו. עכשיו הכל הולך. מייקל קובינץ עם 10. היתרון שעמד על 15 יורד לו ל-6 בלבד. מדר מרגיש את הלחץ מדאו. יותר מדי הקפצות. הכל בידיים של מדר, אבל אף אחד אחר לא מעורב. ויש עבירה של דאו. לא מצליח לעצור את המומנטום. ויהיו זריקות למדר. מדר עם 3-3 מקו העונשין, כולן ברבע הזה. יונתן מור עוד מעט ייכנס. גם הוא בשלב מוקדם יותר ברבע הזה מאשר ראינו במחצית הראשונה. מדר עם החטאה הראשונה שלו מהקו. אחד משתיים למדר. הוא יורד לספסל. הצד השני בריסקר מחליף את דאו. פועל תל אביב 67, מכבי חיפה 60, דקה 45 שניות לסיום הרבע השלישי. לוקאס. צ'ובוביץ' מגיע לעזור עם החסימה. לוקאס מול מור, רובינשטיין. רובינשטיין עם החדירה, נחסם על ידי טריק ג'ונס. סוף סוף הוא מגיע לעזור בהגנה והפוטייב רצה. וזה מגיע לאף אחד. לעוד עיבוד של טוקוטו. עכשיו הכל מתחיל מזה שיונתן מור רץ לפינה. אתה לא צריך לרוץ לפינה, אתה צריך לרוץ לתוך הצבע. אבל בסוף זה הטעות של המוסר, עיבוד כדור כמה אמרנו? 60 מתוך 12 של הפועל תל אביב. אחרי על מחצית מהעיבודים של ה-JP טוקוטו. לוקאס, קרוס אובר. לוקאס, העבירה מאחור של טייריק ג'ונס. עבירה שנייה. לוקאס על קו העונשין עם 5-5 עד עכשיו. קשה לשים את האצבע על משהו משמעותי שמכבי חיפה עשתה כדי לחזור למשחק הזה. קודם כל היא לא מאבדת כדורים. דבר שני, הולכת לתוך הצבע, ודבר שלישי, הפועל תל אביב תקועה, ההתקפה של הסטטית. לקחו לה את ההתקפות המתפרצות, ההתקפה עומדת, פעם אחר פעם אנחנו אומרים שההתקפה עומדת, עכשיו זה רק 5. 7-7 ללוקאס, מקו העונשין, 67, הפועל תל אביב 62, מכבי חיפה. אנחנו עכשיו נכנסים אל הדקה האחרונה של הרבע השלישי, סטול, טוקוטו. טוקוטו נעצר על ידי שני שחקנים, נגיעה האחרונה של מי? מכבי חיפה אומרים שהנגיעה האחרונה הייתה של טוקוטו, רוצים מוניטור, לא מקבלים מוניטור, הכדור יהיה של הפועל תל אביב, בוא נעיף מבט גם אנחנו. יכול להיות שהייתה נגיחה של טוקוטו. סטול עולה. את ג'ונס, ג'ונס מניח. את שתי הנקודות. בוא נגיד בעדינות שהרכב הזה של הפועל תל אביב זה לא הרכב הכי טוב שדני פרנקו יכול למצוא. מרטי מור צריך להיות על ה... לוקאס אומר, סטול כמעט לקנית את הגופייה. אז הוא עובר אותו עכשיו לוקאס, מוציא את זה החוצה לרובינשטיין, מעל טוקוטו עם הקשת הגבוהה, רומן רובינשטיין. הכל הולך לחיפה. נקודות ראשונות שלו במשחק, והיתרון יורד ל-4 בלבד. יש גם 4 שניות שמפרידות בין השעונים, טוקוטו ורובינשטיין מדברים זה עם זה, ועם המתבלק בזמן ההתקפה. סטול מוכשל על ידי צ'וברוויץ'. שתי זריקות עונשין ו-11 שניות וצהוב. חילוף בהפועל תל אביב, ולוטן אמסלם עולה ל-11 השניות האחרונות במקומו של רז אדם.
מצד של מכבי חיפה, נאור שרון על המגרש. פול סטולי רד, אם יקלה את הזריקה השנייה. כדור הראשון של סטול בפנים, 4 נקודות בלבד לסטול עם 6 אסיסטים. שתיים משתיים לסטול, הוא יורד עכשיו, יש לו 3 עבירות לפול סטול שלא יקבל את העבירה הרביעית. קריס דאו מקבל את טוקוטו, קש אומר שלו. 4 שניות, 3 שניות, דאו מעל טוקוטו, קצר. ג'ונס מעל כולם עם כדור חוזר, והרבע השלישי מאחורינו, רבע שהתחיל בריצה של הפועל תל אביב, והסתיים בקאמבק של מכבי חיפה. מה שמשאיר לנו את תל אביב זה מדר, סטול, טוקוטו. ג'ונס מעל כולם עם כדור חוזר, והרבע השלישי מאחורינו, רבע שהתחיל בריצה של הפועל תל אביב, והסתיים בקאמבק של מכבי חיפה. מה שמשאיר לנו את תל אביב זה מדר, סטול, טוקוטו, מור וטייריק ג'ונס. יוצאים לדרך עם קריס דאו, הקלה המוביל של מכבי חיפה עם 20. סורקין עם מור על הגב. בריסקר יוצא לזריקה, הוא מתפנה והוא מחתי. היציאה טובה של ג'ונס בעזרה. סטול מתחיל את ההתקפה הזו. תן לג'ונס. מור. אני מעלה טוקוטו, סורקין נזהר מאוד עם 4 עבירות שלו. איזה זריקה יש לו מחצי מרחק, תרגיל יפה. תרגיל שמזכיר את הפלקס מלפני 30 שנה. הולכים יפה עם חסימת בסיס לטוקוטו. בריסקר. תן לדאו. שרון. לא לקח זריקה במשחק הזה עד עכשיו. סורקין מנסה עם הטיפ ולא מצליח. פעם שלישית שיאמה דאו נותן את הטיפ הזה בעזרה בריבון, זה כל כך חשוב לגרדים. טוקוטו עכשיו עם שרון על הגב, זה מיסמט, הוא מוצא את מדר חופשי! ים מדר עם השלשה, כדור גדול של טוקוטו. נכון, 5 נקודות מהידיים של טוקוטו. ים מדר עם 20, כמו טייריק ג'ונס, ושוב הפועל תל אביב פותחת את הרבע הזה בריצה קטנה. כן, והפועל תל אביב, אתה יודע, התחיל את המחצית השנייה עם שבירות כפולות ואגרסיביות. לא צריכה להזניח את זה גם עכשיו. שרון! דאו ראה אותו, שרון לא הבין כמה הוא חופשי בכלל. סטול נרדם. נקודות ראשונות לנאור שרון. אמרת נכון, אלפרין. אתה יודע, לא פלא שעם הגנות כאלה, אותו תרגיל, תסתכל, עם הגנות כאלה, שתי הקבוצות האלה בתחתית. טוקוטו, מדר עכשיו מהפינה. או, ים מדר מתחמם עם שתי שלשות רצופות. עכשיו זה כבר 8 נקודות מהידיים של טוקוטו. הוא כבר על 23 מדר. דאו. שרון, נותנים לו לזרוק, אז הוא זורק והוא קולע. 5 נקודות רצופות. זה מאוד. ונאור שרון. אחלה של שחקן נאור שרון, ראינו אותו כבר גם הוא מסתובב בכל מיני קבוצות ובכל מיני ליגות, נכון? גם מחוץ לישראל. נכון. יעד לאיסלנד. מה איסלנד? בצרפת אני זוכר שאותו בא למשחק עם קורקינט. היה גם באיסלנד. וואלה. נורבר זה יותר רחוק. יונתן מור פנוי, זריקה שלו קצרה. הכל מתחיל דרך טוקוטו, מנהל את המשחק מהפוסט. סורקין ייקח את זה. לא מצליח לקלוע. יתרון, מי עושה עבירה בחיפה? נאור שרון. רצה לעשות, לא הגיע. מגיע לג'ונס, הוא מחטיא. סורקין עם הכדור חוזר בהגנה. עכשיו דאו. מאבד את זה, כמה עיבודי כדור יש למכבי חיפה. 3 מול 3, סטול לא רואה אף אחד חוץ מאת הסל. כנראה שהוא טועה, כי הוא מחטיא. הפועל תל אביב פשוט לא לוקחת את מה שחיפה נותנת לה, גם בהתקפה הקודמת, 5 מול 4, גם בהתקפה הזאת. 18 עיבודים למכבי חיפה, לעומת 12 של הפועל תל אביב. הפועל תל אביב 20 וכמה? 5 אסיסטים כבר? 24. 24 אסיסטים. נכון, היה 22 ושני אסיסטים של טוקוטו. דאו, ממשיך את התנועה שמאלה, פוגש את ג'ונס מתחת לסל. פעמיים ג'ונס עוזר. רובינשטיין. לוקאס. לוקאס ייקח את השלושה. גם לא. פה את איב שומרת על היתרון שלה, היתרון 9, 79-70.
שוב מתחילים דרך טוקוטו, הוא מחפש את מדר, זה קצת גבוה מדי בשבילו. הוא יכול לעשות טריפל דאבל עם העיבודים הערב. נכון. זה עיבוד שביעי שלו, כמה? כן, יש לו 16 נקודות. שבעה עיבודים, שישה אסיסטים, ארבעה כדורים חוזרים. וואי. גם שתי חטיפות. שבעה עיבודים לפורוורד. אבל גם מסר שישה אסיסטים, שזה בסדר. שרון, נשאר, פנוי. הפינה השנייה זה עבד יותר טוב. רובינשטיין נאבק על זה, אבל לא מצליח להשיג את הכדור. חילוף בהפועל תל אביב, ברטי מור. מחליף את יונתן מור. ברטי מור במשחק שקט התקפי. 5 נקודות, 2 מ-9 מהשדה. כל הנקודות שלו הגיעו גם ברבע הראשון. אבל לא מפריע. ואני אומר לך, אתה יודע, זה נשמע לא טוב, ויש כאלה שמשחקים לא טוב ומפריעים. עיבודים, עושים עליהם סלים. דור של טוקוטו מקפץ 3 פעמים על הטבעת. ואומר, טוב, בסדר, ניכנס. הפועל תל אביב ביתרון דו ספרתי 81-70. דאו. עם ברטי מור. דאו מפעיל את כל הפיזיות שלו, זה לא מצליח לו, וטייריק ג'ונס כמעט פוצץ את הכדור. מדר, לוקאס, עבירה. רגיל, לא צריך אפילו ללך. היה מבט בין השופטים. יש, עדיין, יש מבט ויש שיח. בלק אומר, אני לא ראיתי אותי מאחור. למדנו בפיינל אייט של הצ'מפיונס, אם יש להם... חמש ארבעים לסיום. פועל תל אביב, ביתרון נוח של 11. ברטי מור. ברטי מור, מוריד את זה לטוקוטו. זה יופי. ושוב, הוא עושה כאילו הולך לדנק, מחליף ידיים באוויר, יד שמאל. תשים לב, ברטי מור הולך לסל, רואה, יודע שסורקין מגיע, משאיר את טוקוטו. טוקוטו כמה? אני אומר לך, הוא יכול לעשות טריפל דאבל עם העיבודים. 20 נקודות לטוקוטו. סורקין, מחצי מרחק. לא במשחק. ריבון נופל לעידן של מרבל, גם הוא חסר מאוד למכבי חיפה. מגיע בסך הכל לחמש נקודות עכשיו. סטול. מדר. הקלה המוביל של הפועל תל אביב עם 23 נקודות, יא מדר. טוקוטו. מוצא את זה חזרה על דאו. מגיעה עזרה, ברטי מור הוא זה שחופשי בפינה. תימור, צד אחד שמאלה, לשלשה פנויה, מחתי, ימדר עם כדור חוזר בהתקפה, אף אחד לא סוגר אותו. מתחיל מחדש עם פול סטול. הרס לטוקוטו אסיסט. הנה, יש לו עכשיו, טוקוטו לטייריק ג'ונס. איזה יופי של תרגיל, ותשמע, פול סטול מנהל את המשחק כל כך יפה, ובהרכב הזה מוטב שהוא יקפיץ וימדר יהיה מוציא לפועל בזריקות משלוש, בדברים אחרים. איזה תרגיל יפה של גבוה לגבוה. 85-72, הפועל תל אביב, מרבל על השחקן שלו, מוריד ל-10. 5 רצופות. 4 דקות ורבע לסיום, מכבי חיפה לא יכולה להניף כאן דגל לבן. אז החדשות טובות עבורה שמרבל נכנס קצת לעניינים. היה קצת מאוחר אבל. מדר לטוקוטו, וטוקוטו שוב מנסה ביד שמאל, הפעם נעצר ללא עבירה של סורקין, מה קרה לקובין שם הוא נופל. במעבר בצד השני, מרבל מחליק, מוצא את לוקאס פנוי. לא הייתה יכול להיות שלשת מומנטום. קובינס נפצע. ולכן עמית בן דוד אומר לצחי אבדלי, בוא רגע נעצור את המשחק. הוא לא מסוגל לדרוך על רגל שמאל. עושה נכון שעצרו את המשחק. שואל אבדלי את קובינס האם הוא רוצה חילוף. קובינס אומר לו לא. לא נכנס שום אדם מהספסל של מכבי חיפה, אז קובינס יכול להישאר על המגרש. שלוש 45 לסיום. ראינו כבר את הפועל תל אביב מובילה ביתרון הזה כמה פעמים במשחק, וכל פעם נפגשת עם איזה ריצה של מכבי חיפה. אין הפעם היא תצליח כבר לסיים את העבודה. עבירה של מרבל. שים לב לכמות העבירות ברבע האחרון. שתי עבירות למכבי חיפה, מספר העבירות, סליחה. שתי עבירות למכבי חיפה, אפס עבירות להפועל תל אביב, במשחק, על החיים, ו...
נגד הירידה וכל מה שאנחנו אוהבים להגיד. כן, כל הקלישאות, אבל תשמע, בתחילת הרבע השלישי אמרנו, הפועל תל אביב התחילה מאוד אגרסיבי, גם השתמשה יפה. איבוד כדור עכשיו של סטול, סורקין, שומר על זה בידיים של מכבי חיפה. זה עבירה טובה, אגב. מדר עוצר אותו. ראית את שני הקטנים, גם ים מדר וגם ברטימור, מתנפלים לסורקין על הכדור. העבירה. שים לב איך שהוא מוריד את הכדור, הנה התנפלות אחת, והנה העבירה. הוא זורק, ברור. מרבל! לא הפעם, דאו ולוקאס נלחמים על זה, אבל דאו דורך בחוץ וזה יהיה של הפועל תל אביב. עמית בלק תפס ברבע הקודם שחקן, מי זה היה של הפועל תל אביב על הקו? תימור. את בר תימור, נכון, עכשיו הוא תופס את קריס דאו. הזמן הולך ועוזל עבור מכבי חיפה, הפועל תל אביב עדיין ביתרון 10, ניצחון כאן של האדומים. יעשה פלאים במאבקי ההישרדות שלהם. משברה על סטול עוד לפני הדנק של ג'ונס. הרביעית של קובינס. סטול, טוקוטו, מוריד את זה לשום מקום. עוד איבוד, עוד איבוד. נרשם לטוקוטו? כן, בטח טוקוטו, מה זה? שמונה איבודי כדור. מעניין אם סופרים עיבודים לפורורדים יותר מאשר נקרא לזה לגארדים מבחינת נתונים סטטיסטיים ממש. פחות משלוש דקות לסיום, מכבי חיפה צריכה נקודות ומהר. לוקאס מוריד את זה לקובינס, יש עבירה, עבירה של ברטימור, זוהי הרביעית שלו. שולח את קובינס לשתי זריקות מקו העונשין. קובינס עם 10 נקודות ב7 ריבאונדים, עוד לא עמד על הקו במשחק הזה. מבחינת אחוזים? 59% העונה. זאת אומרת שהעבירה עליו במצב הזה זה לא דבר רע. הוא דוחף את הכדור בזריקה שלו קובינס. עושה את זה גם בג'אמפ. כולה לא רע מחצי מרחק, יש לו... הוא מכיר את הטווח הזה. בוא נתחיל מזה שזה נראה מוזר בכיוון שהוא שמאלי. 2-2 לקובינס. מנצח את הסטטיסטיקה. מוריד לשמונה. אין כמו לנצח סטטיסטיקה. עבירה של דאו. עבירה שלישית. ועבירה רביעית קבוצתית של מכבי חיפה. וכל מה שמכבי חיפה צריכה לנסות לעשות זה להשאיר את הפועל תל אביב בתוך המשחק העומד. שם ראינו שיש בעיות בהפועל תל אביב. אולי זה גם ילחית קצת. קומיץ נוטה שם באמפ לברטימור. סטול. טוקוטו. החוצה למדר, רוצה עוד שלושה ברבע הזה, ים מדר! שלוש שלשות, שלושה אסיסטים של טוקוטו. סי עונתי חדש לים מדר. כן? כן, 26 נקודות, 2 מסי הקריירה שלו. איבוד כדור, לוקאס. טוקוטו, 8 אסיסטים ו8 איבודים, הוא רץ לפיניש ליין. מה יהיה יותר? מדר, איזה כדור! אבל ברטימור לא מצליח לסיים. בצד השני, קובינס לדאו. עבירה של מדר שמגיע מאחור. קריס דאו לקו. סורקין יורד. רובינשטיין עולה. דאו עם אחת משתיים מהקו. גם את הזריקה הזו, אחת משלוש. בדרך כלל קולע באחוזים גבוהים, קריס דאו מקו העונשין. נכון. המשחק הזה על 50%. שוב, היתרון של הפועל תל אביב יורד ל-10, אבל מה שחשוב זה הזמן שמתקתק לאחור, ומגיע תכף לשתי דקות. טוקוטו. עם תימור. שוב טוקוטו באייפוד, בפוסט, סליחה, עושה עבירה תוקף, זה גם איבוד. יאללה. זה גם איבוד. מתקרב לאיבוד העשירי שלו. מכבי חיפה צריכה להגביר את הקצב. אין לה עוד הרבה זמן כאן. לוקאס
רובינשטיין, בין שני שחקנים, רובינשטיין ביד שמאל, לא מצליח לדחוף את זה פנימה, גם עושה את העבירה על פול סטול. שמוסיף את האלמנט. זה הזמן להוסיף אלמנטים. פולסטול יעמוד על קו העונשין. 3-2-2 במשחק הזה. עוד מסירה לא מדויקת, הפעם לכיוון השופטים. יוסד החוצה. אל תהיה רע. אנחנו עם 36 עיבודי כדור משותפים, 20 למכבי חיפה, 16 להפועל תל אביב. אבל הפועל תל אביב מסרה 27 אסיסטים. ועוד מכבי חיפה תקועה על 15. 27 אסיסטים זה סחורה. סטול עם 2-2, הפועל תל אביב בדרך לניצחון, בדרך להישארות בליגת העל בכדורסל. זה לא יהיה רשמי, אבל זה יהיה מאוד מאוד קרוב לכך אחרי המשחק כאן. לוקאס עובר שלושה שחקנים. מקבל עוד עבירה מתחת לסל. פול סטול עם הרביעית שלו. לוקאס עם 14, 8 מאותן 14 הגיעו מקו העונשין. ההחטאה הראשונה שלו עכשיו מהקו, מגיעה האחרונה של טוקוטו. שני שחקנים, גם טוקוטו וגם יעמדה, רבו על הכדור. פסק זמן של מכבי חיפה, דקה ו-22 שניות לסיום, עמית בן דוד, איבן אלמיידה הוא גארד גם. גם, וריס הזה מה הוא? אני לא זוכר, מודה. אני מניח שהוא גם גארד, כי הוא לא נחשב בפורדים. ברור. אז יש לטוקוטו להיכנס לרשימה אקסקלוסיבית, אך לא אקסקלוסיבית כל כך. תגיד לו שלא יאבד, בבקשה. קובינס, בשמאל, אלטה אריק ג'ונס, מוריד את זה ל-9. 90-81, דקה ו-20 שניות. לסיום המשחק כאן ברוממה, מכבי חיפה צריכה עצירה. סטול מול רובינשטיין, אין עבירות לתת, רובינשטיין מחליק. סטול לא ממהר עכשיו, זה הזמן להתקפות ארוכות ארוכות. סטול פוגש עכשיו את מרבל. הולך לכיוון של ים הדר עם הספסוף פנימה, פול סטול בחוץ, דאו על הריבאונד. מחפש שחקן פנוי, מוצא דווקא את אריק ג'ונס. אבל הנגיעה של ג'ונס שולחת רק את הכדור החוצה. מבקשים להמתין כאן לפני חידוש המשחק. כי בר תימור קושר את הסרוכים. יצאה לו הנעל מהרגל. חמישים ושלוש שניות אחרונות. לוקאס על טוקוטו. טוקוטו נתלה על הטבעת ועושה עבירה על לוקאס. אתה יודע שאם לוקאס זורק את זה, זה גם סל בגלל שהוא נגע בטבעת. לפחות לא איבד, אבל חכה. תשע מעשר ללוקאס. אם לוקאס קולה את הזריקה השנייה, פרנקו לוקח פסק זמן. שבע הפרש, 48 שניות אחרונות. מה אתה אומר? לא. יופי, יופי גור. קבי חיפה אין לחץ על כל המגרש. זה אצל מדר. דאו מנסה לסחוט את העבירה. בסוף מגיעה העבירה. וזה ייתן אפשרות לים מדר להשוות את צי הקריירה שלו. היא נקלה את שתי הזריקות הללו מקו העונשין. אז היה לנו סיקרר אחד של גארד ישראלי מוביל, זה תמיר בלט, אתמול עם 24 נקודות, בניצחון על גלבוע גליל. עכשיו בוא נראה מה מדר עושה כאן. כדור ראשון שלו, בחוץ.
4 מ-6 מהקו למדר. 5 מ-7 ו-27 נקודות. היתרון של הפועל תל אביב עומד על 8. לוקאס, אף אחד לא שומר על דאו, והוא קולע שלשה. מוריד ל-5, 29 שניות, היו דברים מעולם. צריכה להגיע עבירה עכשיו, או לחץ לפחות, לנסות להפריע לפול סטול. הנה, עבירה על תימור. בר תימור העונה, 72% מקו העונשין. כן, ואפרופו פסקי זמן, לדני פרנקו יש עוד 2 פסקי זמן, נכון? כן. הוא לא לקח אפילו לא אחד. כן. עוד 2. תימור, כדור ראשון בחוץ. זה משחק של 2 פוזשנים. 22 שניות. יאללה. 2, 1 מ-2. יתרון 6. לוקאס. לוקאס כמעט מאבד, לא כמעט מאבד, וגם מאבד את המשחק עכשיו. אז תשמע, אני אסתכל פה על הקהל ואני אומר, מה שהרג את מה? הרג. מה ש... היה הבעיה של מכבי חיפה לאורך כל המשחק, זה בדיוק מה שהיה בהתקפה הקריטית. איזה איבוד כדור עכשיו של מדר. כמה איבודי כדור לים מדר? 4? 5. 5. רז אדם. ייכנס עכשיו במקום מדר. זה איבוד כדור שלא יכול לקרות לו, אבל הוא קרה. עסק טוב מאוד של מדר, למרות איבוד הכדור הזה. 3 שלשות ברבע האחרון, 27 נקודות, ציון עתי חדש. חורה. שניות האחרונות כאן, לוקאס צריך לזרוק שלשה, אבל הוא מעדיף את החדירה, מוריד את זה לקובינס, אז קובינס נוסיף עוד 2. אבל זה לא ישנה שום דבר. הפועל תל אביב משיגה ניצחון ראשון העונה על מכבי חיפה 92-88 ומתקרבת מאוד מאוד להבטיח עונה נוספת.